שלום לכולם, זה מוחמד זבידאת למי שלא מכיר. היום אני הולך לדבר אתכם ולהציג לכם אחת התרופות הוותיקות ביותר שקיימות בעולם של הפסיכיאטריה, ואיך אותה תרופה, או בעיקר הרעלה של אותה תרופה, מתקשרת ל-אק"ג, איך אנחנו יכולים לזהות סימנים של הרעלה ב-אק"ג, איך אנחנו יכולים לתת טיפול נכון, בזמן הנכון. וכן נוכל בסופו של דבר לשפר פרוגנוזה של אותם חולים שמגיעים בדרך כלל עם הרעלה קשה. אני אדבר על תרופה ממשפחת TCA, 3-Cyclic anti-depressant, תרופה ש... שכיום השימוש בה הוא לא נרקב, אבל כן התרופה יכולה לגרום להרעלה מאוד קשה. אז קצת היסטוריה על אותה תרופה, אז הפיתוח של תרופות ממשפחת תסאי התחיל בשנות ה-50 והתרופה הוצגה לראשונה. כטיפול בדיכאון, ומכאן מגיע אה, השם של, השני של התרופה, שזה אנטי דיפרסנט שהתרופה משומשת בעיקר לדיכאון, אבל כיום עקב הטווח התרפואיטי הצר של אותה תרופה, או של אותה משפחה בכלל, השימוש של התרופה בדרך כלל מיועד ובעיקר למקרים קשים שלא מגיבים לטיפול. מקרים של דיכאון, מקרים של OCD, מקרים של הפרעות קשב וריכוז מאוד קשים ADHD. השמע הראשון של אותה משפחה, שזה 3-Cyclic anti-depressant, מגיע מהצורה הכימית של אותה תרופה. אם אנחנו נסתכל על הצד הסמני התחתון של השקופית, אנחנו נראה שלושה עיגולים, ואלה המסמנים הנוסחה הכימית של התרופה. אז אנחנו רואים שלושה סייקלים. לכן, אז קראו לתרופה 3-Cyclic anti-depressant, שזה TCA. אני לא אכנס לכל הפרמקולוגיה של אותה תרופה ואיך היא משפיעה על הגוף ואיך הגוף משפיע על התרופה, אבל אני אציג לכם את העיקר, העיקר שחשוב לי וחשוב לכם שתדעו בזמן שמישהו קיבל אה, הרבה, אה, הרבה כדורים במטרה להתאבד או אה, בטעות, לא משנה, אבל העיקר אנחנו מדברים על מצב של הרעלה של TCA. אז קודם כל לתרופה יש השפעה על קולטני הסתמין. האפקט הזה נותן אפקט סידטיבי, אנחנו נראים, נראה חולים במצב שהם קצת בהכרה ירודה, רגועים יותר מדי, ורמת ההכרה שלהם נפגעת עד כדי קומה. השפעה, השנייה אני אדבר על רמת CNS, על רמה של... רמה של המוח, התרופה כן יכולה לגרום לאגיטציה, להולוצינציות, לאטקסיה ועד פרקוסים וקומה. אלה הדברים החשובים שהתרופה יכולה לעשות במערכת הנוירולוגית, במוח ובעצבים. בנוסף, לתרופה יש עוד אפקט של עיכוב קליטה מחדש של לנור לנוראפינפרין, ומה שמתרחש פה שיש לנו אפקט מוגבר של נוראפינפרין. אז פה יש לנו הפעלה של מערכת סימפטטית ללא בקרה, ואז אנחנו נראה הרחבת אישונים, נראה חולה מזיע, חולה טכיקרדי, לחץ דם גבוה, זה בשלב התחלתי. ובסופו של דבר חשוב לי לציין שתרופות ממשפחת TCA יכולים לגרום לעיכוב ספיגה מחדש של סירוטונין. דבר שיכול לגרום לסרטונין סינדרום, אני יכול לדבר שעות על סרטונין סינדרום, אבל מה שחשוב לי שתיקחו בינתיים מכאן, שהעיכוב של קולטנים סרט... של, של... של סרטונין יכול לגרום להיפרתרמיה, שזה חום מאוד גבוה, אנחנו מדברים על חום ממאיר, לפי ספרות מדובר על חום מעל 41-42. הדבר הכי חשוב בכל הנושא של TCA, שבסופו של דבר מכריע פרוגנוזה לאותם חולים, דבר שגם אני אוהב לדבר עליו, שזה המערכת הקרדיווסקולרית, איך התרופה משפיעה על מערכת קרדיווסקולרית. אז בשלב התחילתי, בגלל ההפעלה של מערכת הסימפטטית, בגלל העיכוב של... של קולטנים לנור אפינפרין, אנחנו נראה טכיקרדיה ועלייה בלחץ דם, אבל בשלב מאוחר, בשלב שבו יש כבר נזק שהרעלה מגיעה לשיא שלה, אנחנו כן נראה קריסה של מערכות עד כדי ברדיקרדיה וירידה בלחץ דם. בנוסף, התרופה... או התרופות ממשפחת ממשפח, TCA, יודעות טוב מאוד לעכב תעלות נטרן בלב, משיבות נטרן בלב, דבר שמתבטא בהרחבת QRS, בווייט קומפלקס טכיקרדיה, שזה VT, ואפילו להופעה של סימן של, של, של אחד מהתסמונות הידועות בעולם של ה-AKG, שזה בורגדה סינדרום. שזה אם אנחנו נסתכל טיפה על ה-ACG ה... ה... ב... בצד הימני התחתון של השקופית, אנחנו נראה משהו דומה ל לרייק -Right בנדל עם עליות ST ב-V1, V2, V3, אבל בעיקר V1, V2 זה סימן לבורגדה, ולרוב התיאוריה מאחורי הבורגדה זה עיכוב שנולופתיה, שזה בדרך כלל עיכוב של תעלות נטרן, השאנלס של הנטרן. ובסופו של דבר התרופה, התרופות ממשפחת TCA יודעות גם כן טוב לעכב ולחסום תעלות אשלגן, דבר שיכול להתבטא ב-ACG בהערכת מקטע QT, או מה שנקרא long QT, ובסופו של דבר סכנה להפרעת קצב שנקראת תורסה דיפואה, שזה סוג של פולימורפיק VT. אז ממשיכים קצת לדבר על, על התכונות של התרופה והקשר של התרופה לגוף של האדם. אז TCA היא תרופה שנחשבת לתרופה שהיא מאוד שומנית, שכן יודעת ויכולה לעבור מחסום דם מוח, וזה דבר שאנחנו... דיברנו עליו קודם, שבדרך כלל ההרעלה מתבטאת גם בתסמינים של CNS, של מערכת העצבים והמערכת אה, הנוירולוגית. אחרי ההרעלה, התרופה מגיעה לשיא שלה בדם, תוך שעתיים עד שש שעות לאחר ההרעלה, ובדרך כלל, ה-full blown, הצורה המקסימלית שאנחנו נראה בהרעלה של אה, תרופה אה, ממשפחת TCA, זה בדרך כלל אחרי שש שעות מהרעלה. הרעלה מאוחרת אנחנו כן מציינים ורואים שבמקרה של הרעלת TCA אנחנו נראה הרעלה מאוחרת. והדבר הזה הוא בזכות האפקט האנטימוסקריני, שגם כן ה-TCA יודעת לעבוד על רצפטורים אנטימוסקריניים, שנמצאים בעיקר על, על רספטורים מוסקריניים, לעכב אותם, שעובדים במערכת עיכול, דבר שגורם בסופו של דבר לספיגה מאוחרת של התרופה במעי, כתוצאה מהפרסטלטיקה הירודה. ודבר שגורם להרעלה מאוחרת או הרעלה מתמשכת. ומשהו חשוב לציין בסופו של דבר, אז אחרי שהתרופה נספגת לזרם הדם, בדרך כלל התרופה לא נשארת הרבה זמן בדם, ונכנסת לתוך הרקמות, נספגת יותר לתוך הרקמות. וזה בדרך כלל נספג לרקמות בעיקר מה שמפחיד אותנו זה הלב והמוח. לכן, מה שהנקודה החשובה כאן, היא זה שהתרופה אינה, אינה נמצאת בזרם הדם, זה רק 1-2% מהתרופה נמצא בזרם הדם והשאר ברקמות, דבר שאומר לי כמטפל, שאם אני אעשה דיאליזה זה לא עוזר, כי התרופה לא נמצאת בדם אלא נמצאת ברקמות, ודבר שני, אם אני רוצה לקחת רמות של TCA בדם, שזה משהו שאפשר לעשות אותו, אבל אנחנו לא עושים את זה בגלל שזה ייקח המון זמן וזה בדרך כלל לוקח הרבה כסף. ודבר אחרון, התרופה בכלל לא נמצאת בדם, אז אין טעם לבדוק את הרמה שלה בדם. וגם ככה אנחנו נמצא שזה מאוד נמוך במידה ונמצא. אז נדבר קצת על ה-EKG, איך התרופה, איך ההרעלה של אותה תרופה נקשרת ל-EKG. אז אנחנו יכולים לראות בהרעלה שהיא הרעלה מגיעה בסופו של דבר ל-C, אנחנו יכולים לראות סינוס טכיקרדיה, זה דבר הוא מאוד שכיח בהרעלה TCA, אבל כמובן לא ספציפי, חום יכול לעלות דופק, כאב, כל מיני מחלות אחרות, שוק, אז זה, זה דבר לא ספציפי, אבל כן קיים. הרחבה של QRS מעל 0.12 שניות, שזה בדרך כלל מעל... מעל חמש uh, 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 ריבועים קטנים, ודבר, uh, השינוי הזה ב-Wide QRS הוא uh, שינוי שקיים ושכיח, אבל שוב זה לא ספציפי, יש המון דברים שיודעים לעשות uh, QRS רחב, אבל הנקודה uh, החשובה כאן בכל המצגת שאני הולך לדבר עליה בדקות הקרובות, זה טרמינל R-Web בליד AVR. שזה מוגדר מעל 3 מילימטר, שזה מעל 3 ריבועים קטנים. אם אנחנו נסתכל על אק"ג, לחולה שאנחנו חושדים בהרעלה, ואנחנו רואים באק"ג שיש לנו גל R מעל 3 מילימטר, מעל 3 ריבועים קטנים, זה מעיד ומחשיד לרוב, לרוב על הרעלת TCA. אז משהו חשוב על אק"ג בקשר להרעלה, אז שינויים באק"ג. מהווים אינדיקציה להרעלה קשה ולפרוגנוזה רעה. אם אנחנו נראה שינויים ב akg בהרעלת TCA, זה מנווה הרעלה, הרעלה שהיא מאוד קשה ופרוגנוזה מאוד גרועה, ולרוב חולים מתים מזה, והשינויים ב akg בדרך כלל מתרחשים תוך 6 שעות לאחר ההרעלה, וזה השיא של ההרעלה, שאנחנו מקבלים את האפקט של TCA אחרי 6 שעות. אז לפני שאני אדבר קצת על טרמינל R-Web ואיך זה נראה בהרעלה של TCA, אני כאן מציג לכם אק"ג שהוא תקין לחלוטין, אין פה שום דבר לא נורמלי, הכל זה אק"ג לבן אדם שהוא בריא, אק"ג בזמן מנוחה, אין משהו חריג, אבל מה שאני רוצה להציג לכם, לעזוב את כל הלידים שנמצאים ב-AKG ולהסתכל אך ורק על ליד AVR. והליד הזה הוא ליד שמסתכל על הלב בעיקר מהצד הימני של הלב. בדרך כלל אנחנו לא אמורים לראות r-wave שהוא גבוה בכלל. אם אנחנו מסתכלים פה, זה ה-r-wave, איפה שאני מסמן. וכאן אני יכול להגיד לכם שכמעט ואין גל r, בקושי רואים גל r, אבל בכל מקרה, אם הוא נמצא... הוא לא צריך להיות מעל שלושה ריבועים קטנים. אסור שיהיה מעל שלושה ריבועים קטנים. זה בתולוגי, זה מעיד על בתולוגיה, אבל בכל זאת, הוא, אפילו במצב התקין, זה לא מגיע עד שלושה ריבועים קטנים. אז זה ה-ACG התקין, הנורמלי. לכן, מכאן אני מוסר לכם את הנקודה החשובה הבאה שאתם צריכים לדעת. בכל הרעלה, תסתכלו על ליד AVR ב-ACG. אם אנחנו ממשיכים, זה אק"ג אמיתי לחולה אמיתי, שאחרי הרעלה של TCA. מה שאפשר, להסתכל על האק"ג הזה ולפנטז ולראות הרבה דברים, למשל, אתם יכולים להגיד שיש פה סינוס טכיקרדיה, שזה גל פי, אתם יכולים להגיד שזה, יכול להיות שזה דמוי רייט-בנדל, אנחנו רואים את הצורה של M ב-V1, מישהו יכול להגיד לי שיש פקטי wב שזה סימן להיפרקלמיה. ומישהו יכול להגיד לי שפה יש לנו וואי QRS, QRS שהוא רחב, מישהו יכול להגיד לי הרבה דברים על האקיגי הזה וכולכם צודקים, אפשר להגיד על הכל על האקיגי הזה, אפשר אפילו לחשוב שזה וואי קומפלקס טכיקרדיה, וואי קומפלקס טכיקרדיה שזה VT בעיקר, אבל ما شاني روتسي لهجيد ما شاني روتسي لمصور تميد بهر على نستكيل على الليد اي في ار في بليد اي في ار نحن نستكيل على جال ار في جال ار كمو شاتم رؤيم كان زي جال ار نحن رؤيم شو معل افيلو خمشا ربعيم كتنيم نحن امرنا تيرمينال ار ويف زي معيد على هالعلاش سي اي زي بدرخ خلال معل שלוש מילימטר, שזה בערך מעל שלוש ריבועים קטנים. אנחנו כאן רואים את גל אר אפילו מגיע לחמישה ריבועים קטנים, וזה סימן מאוד ספציפי להרעלה של TCA. אז הבחנו, כל הכבוד, הרעלת TCA ב-AKG, ואנחנו ממשיכים לטיפול, איך אנחנו מטפלים בחולה הזה כל... דקה היא חשובה לנו מאוד, אז הטיפול מתחיל הוא ככה, אם אנחנו מדברים על הרעלה שהיא עד שעה ואפילו הרבה ספרים מדברים עד שעתיים, אפשר לתת פחם פעיל, activated charcoal, אנחנו נותנים בדרך כלל 1 גרם לקילו, המינון המקסימלי הוא 100 מיליגרם שאנחנו יכולים לתת בבת אחד, ויש אפילו ספרות מגיעה עד 250, אבל בכל מקרה אנחנו העיקר שניתן פחם פעיל תמיד לדאוג לאירווי שהוא שמור, חולה שמעורפל הכרה, קודם כל מנשימים אותו, מבטיחים שהאירווי יהיה תקין, בלי בעיות, ואז אנחנו לוקחים פחם פעיל מחשד לאספירציה. הטיפול השני והחשוב ביותר זה האנטידוט. להרעלת TCA, שזה סודיום ביקרבונט. אנחנו, תסתכלו על זה טוב, אנחנו לא רק נותנים ביקרבונט, אנחנו גם נותנים סודיום. אנחנו אמרנו שה-TCA מעכב משאבות סודיום, אז אנחנו גם כן נותנים סודיום מאוד מרוכז, בנוסף לביקרבונט, אז אנחנו נותנים... כן, סודיום ביקרבונט, אנחנו נותנים בדרך כלל בין 1 עד 2 מיק פר קילו, אנחנו נותנים את זה פיפוש. המטרה שלנו זה לשמור על pH בין 7.5 עד 7.55, ואני מכאן אגיד לכם, אם בן אדם ממוצע, גבר שניסה להתאבד עם משקל 100, לתת לו 5, 6, 7 אמבולות של ביקרבונט לא יזיק. הביקרבונט לא יזיק, רק יעזור לחולה, וזה האנטידוט העיקרי שקיים, שאפשר לתת אותו להרעלה של TCA. דבר שלישי במידה, ואנחנו מגיעים למצב של פרקוסים, הטיפול הבכירה הוא בנזויזפינים. במקרה של פרקוס אמרנו שה-TCA גם משפיע על רמה של CNS. לב עופד במידה ולחץ דם נמוך שלא מגיב למתן, למתן IV סלעין, אנחנו נותנים בדרך כלל סלעין, אנחנו נותנים 30cc פר קילו. בדרך כלל זה על בן אדם ממוצע בין 2 ליטר עד 3 ליטר. אם הבן אדם הזה לא מגיב, החולה הזה לא מגיב, אז אנחנו כן מתחילים לב עופד. ובסופו של דבר אני רוצה להציג לכם בקצרה במידה ולחולה יש היפרתרמיה, יש לו חום ממאיר, שזה מעל 41-42, אנחנו נותנים לחולה דנטרולן, דנטרולן זו, זה הטיפול במליגננט היפרתרמיה, בחום ממאיר, אנחנו נותנים בין 1 עד 2.5 מיליורם פר קילו, אנחנו נותנים את זה בבולוס, נותנים את זה בפוש. והכי חשוב, התרופה, אנחנו מוהלים אותה אך ורק עם מים סטרילים, לא בדקסטרוז, לא בסלעים. וטיפול שישי, אם מישהו חושב על דיאליזה, אז כמו שאמרנו, 1-2% מהתרופה לאחר שנספגה שנספג, במערכת עיכול נמצאת בזרם של הדם, אבל השאר נמצא ברקמות, ומה שמפחיד אותנו זה המוח והלב, לכן הדיאליזה לא תעזור, כי התרופה לא קיימת בדם כמעט. אז מה שלא לימדו ב-SLS זו שקופית שאני לוקח אחריות עליה, אחריות מלאה. אם אנחנו מדברים על חולה שהוא נכנס למצב של החייאה, למצב של VT, למצב של פלסנס VT בעיקר, מצב של VF, החולה הזה אסור שיקבל תרופות כמו אמיודרון, כמו לידוקאין, שנמצאות בפרוטוקול החייאה. כמו שאמרנו, ה-TCA גורם לעיכוב של... משיבות נטרן ומשיבות אשלגן, ואמיודרון ולדוקאין כן עושים אותה עבודה של TCA כמעט בעיכוב או בזירוז או בעזרה של העיכוב של המשיבות של נטרן ואשלגן. אז אני לא רוצה לתת עוד תרופה שמעכבת אותן משיבות שאני מנסה להפעיל דרך, ביקר... דרך סודיום ביקרבונט. דרך כל דבר אחר, אז אסור לתת תרופה אנטי אריתמית אשר חוסמת תעלות נטרן ואשלגן, דבר אשר יחמיר את ההרעלה ויפחית את הסיכוי לחזרה לרוסק. אז בעיקר אני הדגשתי פה לדוקאין ואמיודורון, אלה הטר, שתי התרופות בעיקר שאנחנו משתמשים בהחייאה. החולה נכנס להחייאה או הגיע למצב של החייאה כתוצאה מהרעלת TCA, אז בואו ניתן את האנטי המתאים ונמשיך את בפעולות החייאה. אז לחולה בסופו של דבר הוא עם VT, פלסנס VT או VF, יופי, כל הכבוד, אז לתת אדרנלין, לעשות עיסויים, CPR, לתת שוקם ולתת B קרבונט, זה הטיפול שמציל חיים. אז מה לקחת אתכם הביתה מהמצגת הזו? אז בהרעלה של TCA, תמיד לשמור על PH בין 750 עד 755, לתת ביקרבונט ולבדוק גזם, לתת ביקרבונט ולבדוק גזם, זה הטיפול שמציל את החולה. חולה יכול לפתח תסמינים מאוחרים עקב ירידיה בפרסטלטיקה של המעי, דבר שאמרנו שמע, שמעכב, שאפקט, שמע, שאפקט של אנטימוס קריני, אפקט שיכול לגרום להפחתה בפרסטלטיקה של המעי, ובסופו של דבר אנחנו נקבל ספיגה מאוחרת ותסמינים מאוחרים של הרעלה של TCA, ביקרבונט תמיד טוב, סודיום ביקרבונט תמיד טוב. אין נזק, משפר התקווצות לבבית, מבטל חמצת והיפרקלמיה, דבר מאוד חיוני, מאוד מומלץ לתת. בהרעלה תמיד לעשות אק"ג, וכן, כמו שאמרתי לכם, להסתכל על ליד AVR, לראות ליד AVR, עם גל R מעל שלושה ריבועים קטנים, זה נקרא טרמינל R-Web, שמעיד על הרעלה של TCA. אז לזכור שלושה דברים חשובים. ה-3C, השלושה C שעושה הרעלת TCA, C הראשון זה קומה, אחרי זה התקף לבבי, ובסופו של דבר יכול לגרום לפרכוסים, אז קומה, קרדיאק, רסט ופרקוסים. תודה לכם.